יואו, איזה כוח יש לו! 3,300. יש! איזה כיף! איזה כיף! נועם אחי היקר, נועם הראל, חבר'ה, מי שרוצה חוויית דייג, טיולים בארץ, זה הבן אדם. זה הבן אדם, נועם הראל, אוהב אותך! יש! בואו לדוג, חברים. יש! חברים, בן פורת יוסף. רגע, שנייה. תביא אותו קודם כל לפה, בסדר, יהיה בסדר. רוצה לראה מה יש לנו פה? אחי? מה יש לנו? קרפיון? וואו, וואו, לוקח חזק. לוקח חזק. וואו, וואו, תביא אותו, תרים אותו. אתה יכול להרים אותו. אתה יכול להרים אותו. הוא קרפיון וקרפיון, אחי. כל הכבוד, כל הכבוד. יש! לא מצאתי צריך אותי עם הרשת, בסדר? לא מתאים אותי עם הרשת, אחי? בוא, בוא, חכה שנייה. בסדר, אין לך ברירה, תבוא כבר לפה. תבוא לקדימה. הנה, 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 וואו, איזה קרפיון. לא משנה, נועם, תביא, תקח את הרשת. יאללה, נועם. האח נועם פה איתנו היום. מגיע איתנו לצוות. תיזהר, אחי. הנה, לירון, אל תקשה. יש. איזה חמוד, איזה חמוד. גם אתה חמוד. גם אתה חמוד. יש. לך, לך. וואו, וואו, וואו. שמעת את הרולר? בן פורת יוסף, נועם, אוף. בן פורת יוסף. נועם, בוא תרד למטה. לא משנה, אבל הוא עשה יפה. נותן? נועם, אח שלי. תביא את הרשת! אני מסתבך לחכה של נועם, רגע, אולי נעדיף כמונה. לא, לא, לא. בוא, בוא, נועם, בוא. אין לך ברירה, היום אתה מוציא אותם, אחי. הוא לוקח לך שמאלה ממש. תביא, תביא אותו חזק. הנה, הוא איזה גדול. אני רואה אותו. רד למטה, נועם, שמה, אחי? אני מביא אותו לפה. זהו, הוא כבר רואה. איפה? הנה, וואי, גדול. נועם, נועם, נועם. הוא נחמד, כן, כן. וואי! יש! יש! נועם אחי היקר, נועם הראל, חבר'ה, מי שרוצה חוויית דייג, טיולים בארץ, זה הבן אדם. זה הבן אדם, נועם הראל, אוהב אותך. יש! בואו לדוג, חברים. יש! יאללה. משה, תביא את הרשת. לא, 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 לא,
אתה רוצה את הרשת? וואלה, חתיכה, יש לה קילו ו... כל הכבוד. חזק מאוד. אחי, זה בורי. זה בורי, בורי. זה בורי, בורי. אני בטוח. תביא את הרשת. יואו, איזה כוח יש לו. וואי, וואי, וואי. יואו. הוא בא על החכה שלי, השנייה. וואי, נראה לי שתחרר. לא, לא, פה, פה, פה. נועם. נראה לי זה בורי, התנהגות של בורי. יואו! יואו, איזה מפלצת! יואו! נועם! תעזור, תעזור לו! תעזור לו! יש! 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 תראו איזה מפלצת. אני מעריך 3 קילו. איזה פייט. יש! 3,300. יש! איזה כיף! איזה כיף! יש! רגע מיוחד, לא חיכינו. תראי את החכה, תראי את החכה, תביא את הרשת. גדול? חזק? אוי, ברח! השתחרר, ראיתי איזה שהשתחרר, נכון? השתחרר? וואה כן וואו איזה חזק הוא חזק וואי וואי איזה גודל יואו איזה גודל חבר לך על הזמן נראה לי זה או ספמנון או שזה קרפיון יואו תראה איזה גודל יואו לא, לא, אני מרים אותו, אני מרים אותו. נועם, בוא, בוא, רגע. נועם. שנייה, שנייה. רגע, רגע. וואי, וואי, איזה גודל. בן פורת יוסף! יש! משחרר הקרפיונים. יש! יש! שחרר אותו, אח שלי. תחזור הביתה. תתאפס עוד פעם בחכה. לא, שיקרא לאמא ואבא. שיקרא לאבא. יש! תביא את הרשת, תביא את הרשת. יאללה, נועם. נועם. יופי, יופי. וואו, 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 וואו. יואו, יואו. אל תלכם, תן לו, תן לו. תן לו, יש לנו פה מפלצת, יש לנו פה מפלצת. לא נכון. לא, איתך, איתך. הוא נלחם, אחי, תביא, תביא אותו, אל תבצלת את הזמן. יואו, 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 יואו! הוא לוקח לך את הקלוץ'. זה שלנו, זה שלנו. הוא פה, הוא פה, נועם, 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 הוא פה. יואו, תראה, שלא ירד. יואו, איפה זה? הוא תראה, שלא ירד, לא יפול לך. הנה, הנה, וואי! יואו, יואו, ספמנון! יש!